אני פרסומאי ואני אומר לכן, אתן לא מוכרות ואני לא קונה. אוקיי, אוקיי, מר טלוויזיה, איך אפשר לפתות אותך? אתן רואות את התוכניות האלה. צריך דרמה, סיפור מעניין, תככים, ריבים. מה אתה רוצה שנעריף? אתן יכולות? זה הכי טוב. לא, מה פתאום? מה אכפת לך? בואי נעשה לו הצגה, יהיה כיף, יהיה צחוקים. לא, אני לא רוצה לריב. בסדר, אני הבנתי, בוא, צלם אותי. 3, 2, 1. שלום, אני ניצה אגסי. כשהבת שלי הביאה אתיופי הביתה, ידעתי שזה הולך להיות קשה, אבל לא ידעתי עד כמה זה הולך להיות קשה עם האמא שלו. באמת? כן, באמת. אני זוכרת שהזמנות בפעם השנה לארוחה, אמרתי על המיטו, שימה בבקשה את המלך פלפל בארון, היא הלכה ושמה את זה במדיח. מה פתאום? זה לא נכון. סליחה, היה לך מדיח באתיופיה? לא היה. וכשהדלקנו טלוויזיה, היא הייתה בטוחה שאנשים קטנים מסתכלים עליה בתוך הטלוויזיה. זה לא נכון, זה שקר, היא שקרנית. אני ידעתי מה זה טלוויזיה. קאט! מושלם, לא לגעת. מה? זה היה דוחה. עזבי רגע דוחה, את ממשיכה לראות? מה? כן, אבל רק בגלל שבא לי לחנוק את האישה הזאת, כאילו, את אמא שלי. לא רק את. מדי שבוע מאות אלפי משפחות ישבו מול הטלוויזיה וירצו לחנוק את האישה הזאת. אז זה טוב, אני טובה? יש לך את זה לגמרי. את אורן חזן באישה. איזה מחמאה. כולם אוהבים אותך, כולם.